כן, סע. ימינה קצת, ימינה, תשים הגה ישר. מה אתה אומר? ההגה צריך להיות ישר. האמת שאני לא יכול, אני צריך לקבל אותך מלמעלה. צריך לקבל אותך מלמעלה, יוסי, לא מפה. יוסי, לקרוזר לא הופכים. יוסי, לקרוזר לא הופכים. אני לא מבין למה אתה גונב שמאלה. אתה מצלם כל הזמן. אתה להתרחק מפה. חכה, מה איתי? אני שמעתי את אנסטציה צועקת עד לפה. רגע, אני יכול לרדת? איך אני יכול שלא להתהפך? בוא בצד שלך. חכה רגע, אני מכבה. אל תכבה, חכה רגע. בני! רגע, מה איך שאתה? אתה מתהפך בכל מקרה. בוא נשים את זה ככה. הייתי נוסע ישר. לא, הגה. אולי הגה ימינה וישר. לא, ימינה וישר. רגע, אבל שמה הוא גבוה, ברי. יוסי, אתה צריך ישר את ההגה, ישר את ההגה, ישר. לא, ברי, הוא ייפול. צריך לרדת לאט לאט. בסדר, אם הוא יורד לאט לאט, בסדר, נו. יוסי! סובב טיפה, סובב אליי. אני לא יודע, אני מפחד. אני אומר לך דוגרי, אני מפחד. סובב אליי. אולי אני אביא אותו, נקשור אותו. למה? לא, יורד הפעם. סע. אין איפה לעמוד שמה. יש שם קקטוס! לא, הוא צריך סע ליישר. רוורס, נו סע, הכל בסדר, סע אני אומר לך. אתה צריך תן לקחת... לה ברוורס טיפה, טיפה ותיישר את ההגה ואתה למטה, טיפה, עוד. סע, ירדת, סע. ירדת כבר. בוא, עצור, יוסי, עצור. מה גר עכשיו? אבירם, בוא. בוא תקלם. בוא תראה משהו. אין מצב. רגע, אני גם אתן פרשנות. אני באוויר תראה את האוטו. יואי! בוא'נה, תראה מה זה. איזה יופי. יא אלוהים, איזה פתיחה. תעשו תמונה. רגע, לא, ארי, תן לי לעשות תמונה גם. לא, רגע. תראה איזה פתיחה. בוא לפה. תקשיב. הוא רוצה להפוך אותו, הבן זונה. הוא רוצה להפוך. לא, יש פה. תראה, היא אדומה. היא אדומה, מסכנה, הרג אותה. סע, יוסי, סע, לאט לאט. איזה מסה שלו. זה הבן אדם שוקע ממנו את זה. יא אללה. אתה עכשיו לא חוזר למצב הרגיל. אתה יודע מה צריך פה? צריך פה צמיגי שטח. חייב. פה בזה חייב. כן. זה כמו... יוסי, צמיגי שטח אתה עולה את זה בקלות. לא, גם ככה הוא עולה. רק אתה לא מבין למה באת ככה. בוא'נה, אני רוצה להגיד לך, רק פה אולי את 40